אהלן חברים, כאן דניאל מגיקופטר. היום אנחנו נעשה סקירה למייצב, או אם תרצו לקרוא לזה גימבל, הכי זול בעולם. המייצב הזה נקרא XCAM Site 2, והמחיר שלו תחזיקו חזק $46 בלבד, מה שאומר שבפחות מ-200 שקל אתם משיגים לעצמכם בעצם מייצב. מייצב זה כלי שנועד לייצב לנו את הוידאו בזמן שאנחנו הולכים או רצים, או בכלל עושים איזושהי תנועה, פעילות אקסטרים, כל תנועה שאתם חושבים עליה. בכל מקרה קשה מאוד לעמוד בלי לזוז עם הסמארטפון, ולכן המייצב בעצם עוזר לנו והוא הרבה יותר נוח והרבה יותר קל לצילום. מייצב בעצם מיועד לכל הסוגים של היוצרי תוכן, בין אם אתם מצלמים את המשפחה, עושים ולוגים, או כמוני עושים סקירות ופשוט רוצים לייצב את הוידאו שלכם. רוב המייצבים בשוק מתחילים מ-150 דולר ומעלה, באמת יש מייצבים אפילו ב-1000 דולר, לכן זה באמת מדהים ואפילו אפשר להגיד חשוד שיש גימבל שהוא כל כך זול. ומכאן בעצם אנחנו מגיעים לשאלה האם הוא שווה משהו. אז הסייט 2 הוא מייצב בעצם שתי צירים. בשפה פשוטה אפשר להגיד שהוא יכול לנטרל שתי סוגים של תנועות. הוא יכול לנטרל קדימה, אחורה וימינה שמאלה. אין לו ציר שלישי שאחראי על סיבוב לצדדים. הגימבל עצמו הוא מאוד מאוד קטן וקומפקטי. הוא יכול גם להתקפל ולהיכנס לכיס בקלות, גם מקבלים איתו את הכיסוי שתכף אני אראה לכם. בעיקרון הוא מובנה לסמארטפונים, למה אני אומר בעיקרון? כי בהמשך נראה שאפשר גם לעשות איתו עוד דברים. כמובן שהגימבל עובד על סוללה, יש לו סוללה ניתנת, שתי מנועי ברשלס בפנים, ואפילו בלוטוס שמאפשר לנו להתחבר לטלפון ולבצע צילום דרך הכפתור שאתם תראו מיד. המייצב הגיע להם אתר בנגוד, הוא מגיע באריזה קטנה עם המייצב עצמו מקופל, קבל USB לטעינה, תיק נסיעה וספרון הוראות. ההפעלה של המייצב מאוד מאוד פשוטה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לשים את הסמארטפון שלכם במרכז, עדיף שתוסיעו את הכיסוי כדי לקבל אחיזה יותר טובה שהסמארטפון שלכם לא ייפול. מבחינת כפתורים יש לנו בצד רק כפתור אחד שיכול לזוז למעלה ולמטה וגם פנימה. כשאתם לוחצים פנימה הוא בעצם מבצע צילום אם אתם מחוברים לסמארטפון עם בלוטוס, וגם למעלה ולמטה אתם תוכלו להזיז את הסמארטפון שלכם למעלה ולמטה ולשחק עם הזוויות. כמו שהזכרתי בהתחלה יש גם בלוטוס, ככה שאם אתם תתחברו לסמארטפון תוכלו גם לצלם על ידי לחיצה על הכפתור הזה. ועכשיו לשאלה הגדולה, האם המייצב שעולה פחות מ-200 שקל עושה בכלל את העבודה שלו? אז עכשיו אני אראה לכם כל מיני דוגמאות שצילמתי עם המייצב בזמן ריצה, בזמן הליכה, ותחליטו בעצמכם. אז ככה זה נראה בעצם במצב של הליכה, הליכה די מהירה. כרגע אתם רואים את התמונות עם המייצב, תכף אתם גם תראו את התמונות בלי המייצב ותראו איזה הבדל יש. זה לא עושה 100% ניטרול של התנועות, ואתם יכולים לראות את העבודה שהמייצב הזה נותן, בהחלט משפר את איכות הוידאו ואת היציבות שלו. כרגע אתם רואים גם דוגמה של ריצה, ריצה די מהירה, וגם מהמצלמה שיש לי על הראש אני אשים לכם גם את הדוגמאות ממנה שתראו את ההבדלים פחות או יותר. וגם צילמתי קטע קטן של נסיעה באופניים, הוידאו שאתם רואים עכשיו זה כמובן עם שימוש במייצב, אתם יכולים לראות את ההבדלים. אתם גם תראו עכשיו וידאו של התמונה בלי המייצב, שאני מחזיק רק את הסמארטפון ביד, זה הרבה יותר קשה, הרבה פחות נוח מאשר להשתמש במייצב, ואני מאמין שגם אפשר לראות את ההבדלים בוידאו. כמה מילים על הביצועים. מבחינת תנועה יש מגוון אפשרויות שאפשר להחזיק את המייצב, גם בצורה אנכית, גם בצורה אופקית, ואפילו שהוא תלוי הפוך, זה מאוד מאוד מקל על האחיזה ועל השימוש, וגם ממש ממש נוח ומאפשר צילום במגוון אופציות. הסוללה של הגימבל מחזיקה בערך שעתיים עד 5 שעות, שזה ממש ממש המון, אבל זה כמובן תלוי בשימוש שלכם. אם תפעילו הרבה את המנועים, תזוזו הרבה, אז כנראה שהיא תיגמר לכם הרבה יותר מהר.
טעינה מלאה לוקחת עד 3 שעות, זה ככה מה שהיה לי. משהו קטן שהפריע לי, התזוזה של הסמארטפון למעלה ולמטה עם הכפתור, היא די יפה, אבל לדעתי קצת מהירה מדי. לא היה מזיק אם היו עושים איזה טיפה יותר איטי, ככה תנועה קצת יותר חלקה, אבל סך הכל בסדר גמור. ועכשיו לשאלה מתבקשת, האם אפשר להשתמש במייצב הזה גם לדברים אחרים? לדוגמה, האם ניתן להרכיב את המייצב הזה על רחפן? אז הסייט 2 שוקל 200 גרם, שזה מאוד נמוך למייצב, אבל המבנה שלו קצת בעייתי, כי מניגוד לגימבלים שמיועדים לרחפנים, שמרכז הכובד שלהם יותר באמצע, אז כאן הוא מעט גדול. ולמרות שהצלחתי לחבר אותו לאוסנמה CG35, שאמור גם לסחוב את המשקל הזה, זה עובד פשוט מדהים. האמת שאין לי אומץ להמריא ככה. למרות שזה נראה טוב וזה נראה באמת הכל בסדר, מרכז הכובד הוא לא מדויק והרחפן לדעתי פשוט לא יצליח להתרומם ככה, או שהוא יתרומם על הצד ופשוט יתרסק. אני אגיע לזה מתישהו, אולי אני אעשה על זה פרק בנפרד, יכול להיות שזה אפשרי, כרגע אני עדיין לא יכול להגיד אם כן או לא. עוד דבר קטן שהפתיע אותי מאוד בשימוש במייצב הזה, זה המשקל המינימלי מאוד שאפשר לשים עליו בכדי להגיע לייצוב. הוא באמת מאוד מאוד נמוך, שמתי עליו קייס לאייפון בלבד ששוקל בערך 25 גרם והמייצב עבד מדהים. זה ישר הוביל אותי לרעיון שאולי באמת ניתן לשים עליו מצלמת אקסטרים, וכן, זה אפשרי. אתם רק צריכים לעשות איזושהי מסגרת שתתאים למצלמה. אני השתמשתי בקייס לאייפון, זה עובד ממש כמו קסם, שימו לב איזה יופי. ובאמת, אני מאוד מרוצה מהביצועים של הסטבילייזר הזה. לסיכום, אם אתם צלמים מקצועיים שמחפשים עיצוב מוחלט, אז לא תמצאו את זה כאן. האקסקאם סייט 2 רחוק מהביצועים של המייצבים המקצועיים כמו ה-DJI אוסמו וכל השאר, אבל הוא בהחלט נותן ייצוב לא רע לוידאו. ואפילו יש לו כמה יתרונות שאין לחבר'ה הגדולים, הוא קטן, הוא קומפקטי, והכי חשוב, הוא נותן מענה זול להרבה מאוד אנשים. חובבי צילום, ולוגרים, בכלל מי שרוצה לקבל ייצוב בסיסי בלי להשקיע הרבה, בהחלט יהיה מרוצה מהביצועים שלו. אם אהבתם את הסקירה הזו, אני אשמח אם תעשו לייק ותירשמו לערוץ, הכישורים לרכישה כמו תמיד יהיו בתיאור של הסרטון. במעבר חד נעבור לתוצאות של החלוקה האחרונה שהייתה בערוץ. ההיענות הייתה ממש מטורפת, והלוואי והייתי יכול לחלק לכולכם רחפנים במתנה. היו 1033 תגובות ייחודיות, שזה מטורף. מה זה אומר תגובות ייחודיות? שאם מישהו הגיב יותר מפעם אחת, אז פשוט נחשבת לו רק תגובה אחת, ולא כל התגובות, בשביל לתת הזדמנות שווה לכולם. בשביל לבחור תגובה בעצם השתמשתי באתר Comment Picker, כדי לבחור באופן אקראי את הזוכים. אז ברחפן אישיני 10 כבר זכה בסרטון הקודם RC Unboxing Test, והזוכה השני שלנו ברחפן Skytech TK המתקפל, זוכה, שימו לב, שואם מלכס, שהגיב יא גבר אני רוצה לזכות, אז הנה זכית. וברחפן שהופך למכונית זכה. עד סרטים שהגיב יש לך ערוץ טוב שמציין מסקר מצוין, הייתי שמח לזכות באיזה רחפן כלשהו, גם אתה זכית, מזל טוב לזוכים. כמובן שבדקתי ששניהם רשומים ושניהם אכן הגיבו. מי שזכה מזל טוב, תפנו עליי בפייסבוק, עדיף בפייסבוק, אם אין לכם אז אולי במייל שכתוב בתיאור של הערוץ, בכדי לקבל את הפרס כמובן. מי שלא זכה, תודה רבה, באמת תודה על התמיכה שלכם. יהיו כמובן עוד הזדמנויות, ויש גם את הפרס החודשי, שהפעם יש תחרות גם מאוד מאוד קשה. בכל מקרה, אני הייתי דניאל מגיקופטר, נתראה בסרטונים הבאים, תודה לכל מי שהשתתף, ביי חברים.